תזכור דבר אחד. הנה, אני אומר לך, תזכור את זה כל החיים. יש עולה ודורך על, יש עולה ונזהר מה. זה שני אנשים. יש עולה, ושהוא עולה להר, הוא דורך על אנשים להגיע לפסגה. ויש עולה ונזהר לא לדרוך על אף אחד. כדי שגם שהוא יהיה בפסגה, הקדוש ברוך הוא יגיד שזה, כל זה, זה בקדושה או בענבה או בתארה. קראנו בפרשה הזאת, של נעליך מעל רגליך. אומר הקדוש ברוך הוא בפרשת שמות, היינו עוד בשחרית, בשבת. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תוריד את הנעליים, משה, תוריד, כי אדמת קודש, תוריד את הנעליים. אומרים רבותינו, למה? תודה לך, משה, מי שהולך עם נעליים, לא מרגיש על מה הוא דורך. מי שהולך עם נעליים, לא מרגיש את הכאב, לא מרגיש שיש קוצים, יש אבנים, לא מרגיש. מי שמוריד נעליים, רגיש, כואב לו, נזהר, לא דורך. משה, אתה הולך לעלות, אתה עכשיו פה איתי, אתה תהיה גדול יותר. אתה עוד הולך לקבל את כל התורה, שלא תרגיש גאווה וגדולה. שתמיד תיזהר, איפה שאתה לא הולך, מה שאתה לא אומר, מה שאתה לא עושה, שלא תדרך על בני אדם כי אתה הפכת להיות גדול. כי טבע האדם שגודלים, שוכחים מאיפה הם באו, ודורכים על כל מי שהם יכולים. שלא תדרך על אנשים. שמעת? תוריד נעליים. תוריד נעליים. אל תשכח מאיפה באת. יש פה אנשים, יש להם נפשות. שלא תתחיל להיות לי גדול. ובהגדולה תדרך על כולם. תוריד נעליים שתרגיש על מי אתה דורך. איך שדרכת תבקש סליחה, למה זה כואב? תיזהר.